אנחנו התכנסנו לארוחת ערב חגיגית עם הקבוצה לחגוג את הזכייה שלנו באליפות המתוקה, בליגה. ולא סיום העונה, אני שם דגש פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית. זכייתנו שכולנו בליגה המתוקה הזו שהייתה השנה, ועדיין לא הסתיימה המנחה. אז אני רק אזכיר לכם שיש גביע, יום רביעי, ובאמת אנחנו רוצים לסעוד אחרי הגביע כמו שצריך. אני רוצה, אני באופן אישי כמובן, אני בטוח בשם כל קהל אוהדי וכל מי שישנו פה, כמובן לברך את אלה שעשו במלאכה על קר הדשא ועל המגרש, גם המתנה שבאופן אישי, העניקו לכולנו והעניקו לי לקראת יום ההולדת שלי, ואני רוצה להזכיר לשחקנים של יום, והיא בדיוק אמא שלי בת 95. בדיוק יום רביעי. חסר לכם שלא, פולניה, כתבו לכם, משחקים, ואני מזמין אתכם כאן לנשיא המועדון, בבקשה. אמא שלי תמר בת 95, היא עוד לא לקחה גביע. אני אומר לכם, האליפות הזאת, כבר לקחתי להתאים מהאימא שלי תמר. כמה אליפויות, אבל האליפות הזאת, יש משמעות מאוד מיוחדת. כשנפגשנו בבולגריה, אז אמרתי לכם, קשה לי, לפעמים אני יודע שאני בלי מיקרופון, אני צריך שולחן. טוב. אמרתי את מה שאמרתי, משום שכבר אז אני הבנתי אנחנו יכולים לעשות את זה. ומדתי לכל אורך הדרך שנעשה את זה. ואני יכול לומר היום שלא פספסנו השנה, האכזבה שלי השנה הייתה הרבה יותר גדולה מאשר בשנה שעברה. בשנה שעברה יכולנו להשאיר, אני יודע, קיזוז, לא ידענו מה, לא ידענו איך. השנה הייתה רגילים כמו עובד לפנינו ועזבו אותנו כמה שחקנים מאוד חשובים, שחקני הרכב ראשון, באו כמה שחקנים צעירים חדשים, צעירים בין האדם, ואני אהבתי את השקט סביב הקבוצה. כל העיתונות במנהגה, תל אביב, כל הזמן. אנחנו בשקט. עשינו את זה. עבדנו לא קל. פקדו אותנו לא מעט פציעות, לא מתוכננות, שגם ההחלמה נמשכה לא מעט זמן. ולמרות הכל, ניצחנו. אני שיודע שלא פעם באתי לחדר הלבשה אחרי ניצחון, מולי מסער וכואב, רציתי לראות את הקבוצה משחקת קצת יותר טוב. האמנתי, ידעתי, שאנחנו יכולים לשחק יותר טוב. אבל מה שהיה לנו השנה, כבר לא היה הרבה זמן במכבי חיפה. היה לנו את הביחד. דיברנו הרבה על הביחד הזה. אני חושב שאני הזכרתי אותו לבד, לא פעם בשיחות שלנו לפני משחקים חשובים, אבל חשתי את זה בכל פעם שבאתי. הייתי מגיע לאימון, נכנס לחדר הלבשה, חשתי את זה. באמת, אין מילים להודות לכולכם. אני ראשון ואחרון השחקנים, עד כמובן
הצוות המקצועי בראשותו של אלישה, ובסופו של דבר כשהפצועים חזרו לסגל, אז כאן הרגשנו שיש מלחמה על כל מקום בהרכב, יש אדימה טובה בין כל האלה שמתחמים, ובסך הכל גם התוצאות היו בהם. כל פעם פתחתי את העיתונים, פתחתי את הרדיו כל השנים, שמעתי את כל המומחים הגדולים על כדורגל, מדברים, כאילו שהם היו אצלנו בישיבות הנהלה שלו היו, כאילו היו אצלנו בכל מיני פגישות של המאמן עם השחקנים, זרקו כל מיני אינפורמציות החוצה, לא היה ונברא, ואנחנו בשלנו. ולכן, זה מההתחלה, שהאליפות הזאת היא מאוד מאוד שמחה, מאוד מאוד משמעותית, ומראה שכדורגל זה לא טניס בקבוצה. כשמשחקים ביחד, אז פעם שחקן זה פחות מכושר, פעם שחקן שני פחות, אבל הקבוצה מחפה, והשחקנים הטובים יכולים להתבלט כשהקבוצה משחקת טוב. וזה מה שקרה לי בשנה. אני מאוד מאוד שמח. אני הייתי שהתקלה שלנו של סוף השנה שעברה, התחילה לראות את המשחק בלרוסיה ששחקנו. אלה כבדים. אנחנו עצמי מעוברים בכיסים, אני חושב. זה הכל היה מהסיום העגום של השנה. אבל עצרנו לעצמנו לסימן, לרחוק לרפה שלנו, רק בדרך אחת, אליפות השנה. ואתם עמדתם במשימה, ולכן אני יכול היום להכריז שרפה שלנו נגמרה. יש לנו עוד כמה מסיבות, עד ביום רביעי, אבל קטן עלינו. אנחנו נתרכז, נגיע כמו שצריך להגיע למשחק הזה. נעשה את העבודה כמו שצריך. אוקיי? ועכשיו, כמה משימות. ראשונית, משימות. משימה ראשונה, ראשונית. המשימה היא להשאיר אותו בארץ. זה? כעבור בשלום. תעברי לשלב הבא. תעברי לשלב הבא. מה היא תקבל הבא? המסיבה השנייה, אלישה, עוד לא לקחת גביע, אליפויות כבר קטן עליך. שתיים. אז עכשיו קצת לסיום. יש לנו משימה, יש לנו... קודם כל, אנחנו חייבים את זה לעצמנו. מזמן לא עשינו את זה. ויש לנו כל אחד מידע ממשפחות גדולות שבסוף שאנחנו נמשיך את השמחה הזאת. שלא לדבר על האוהדים. אבל כאחד שנמצא כל הזמן מחוץ לעיר חיפה, אין לכם מושג. אני לא יכול לבוא ברחוב. לאן שאני לא הולך, מוצאים אותי, מפרקים אותי. אתמול ביציע של בני אהודה, ממש אנשים עברו בתור ללחוץ יד ולאחל בהצלחה, משום שאנחנו עושים את הדברים כמו שצריך, אנחנו עושים אותם בשביל עצמנו, אנחנו רוצים אותם בשביל להוציא עין למישהו, אנחנו עושים, לא מתלהמים, אנחנו הבאנו
איזושהי תרבות מסוימת לכדורגל הישראלי, ואנחנו יכולים להיות גאים, כולנו גאים, שאנחנו קבוצה עמידה מאוד בכל מקום בארץ. למשל היום, כל אוהד של קבוצת כדורגל בארץ, מי הקבוצה השנייה שלו, נגיד מכבי חיפה. אם זה בירושלים, אם זה בתל אביב, אם זה מחוץ לערים הגדולות. וכולנו יכולים להיות גאים. ואיך דיברנו במלון לפני המשחק עם מכבי תל אביב, על המנגינה, שאסור להפסיק את המנגינה הזאת. יש לנו עוד משימה ביום רביעי. ואנחנו נתכנס לפני המשימה, וכאלו בדיוק כשיש שולחן להרביץ עלינו. ואנחנו ביום רביעי, בערב, נתפוצץ.